להם גם בצילום, אבל דני, תספר לי איך היה לך יום הולדת היום. נהניתי מאוד. אנחנו קצת רעבים. מהחברה, מהעוגה, מהעבודה, מהמדריכה. זה המחזיק מפתחות שדני הכין היום. אבא, תסובב אותו גם. תסובב אותו גם, שאפשר יהיה לראות את הצד השני. בדיוק. ועכשיו כל בוקר שהוא יפתח את המפתחות, ייקח את המפתחות לעבודה, לבית, הוא ידע כמה מוכשר הוא. ויזכור את הכיף הזה. את הרעש מסביב שעשו לו הילדים. נהדר. אנחנו עוברים אליך, דובי. דובי. דובי כן כן. זאת יצירת מופת. מקצוען אמיתי ידע להעריך אותה. את המושלמות בפרספקטיבה של האובייקט. איך היה לך היום? בסדר, האמת אני קצת רעב. תכף אוכלים. היה מעולה. תכף אוכלים, תכף. תודה רבה. תודה לכם. אורלי. אוי, זה יפה זה. רגע. תצלמי לה את זה על רקע הפנים, שתראו גם בחורה יפה ככה מאחורי התמונה. מקסים. שהיא גם יפה וגם מופע. אורלי, ספרי לנו. היה מגניב, אם זה עושים בשעתיים של ברדק, אז מה עושים בקורס? בטוח. מילים כתור. זיו. הנה הגל שלי. צונאמי. כן. וואפה. זה צונאמי זיוי. זה הוא צונאמי צריך ויאגרה בשביל להיות צונאמי. גילי. אפשר גם ככה, זאת אומרת שהוא גם ככה נופל, ככה נכון? גבר לא ישים לעולם. גילי. מה אמרת על הזה? זה צונאמי. מה זה מזכיר לך? טוב, היה אחלה. מאוד נהנינו. ועכשיו לחלק הקולינרי. כן, עכשיו הולכים לאכול.